והדבר האחרון שאני רוצה להוסיף זה בעצם לגבי הטיפות יום והטיפות לילה. כל מי שנמצא פה בריבלנס מכיר את הטיפות המדהימות האלה. אז שוב, כמי שמתעסקת גם בצמחי מרפא, שלא תמיד יש לנו מוצר מדף, המפגש עם הטיפות האלה באמת הציג אוסף גאוני של מיצויים, שמשפיע שוב גם על תנגודת לאינסולין, גם על איזון סוכר, גם על תהליכי ירידה במשקל, הוא משפיע על ייצור החום הפנימי בגוף, מה שנקרא תרמוגנזה, שמשפיע על היכולת שלנו להאיץ תהליכי ירידה במשקל. את זה הוא עושה, הטיפות עושות בזכות הגוארנה. יש לנו את פולי הקפה הירוק והקקאו שהם נוגדי חמצון מאוד חזקים. יש לנו את הקינמון שגם עוזר לנו לאזן סוכר, לאזן אינסולין, הוא גם אנטי דלקתי, מוריד חשק למתוק. יש לי מטופלת שאמרה לי שמאז שהיא שותה מי קינמון, אז היא לא צריכה יותר לאכול מתוק, עבר לה החשק. אז יש את זה גם בטיפות, ובאמת הדיווח של אנשים שנוטלים את הטיפות האלה, וחלקכם יוכלו כבר להעיד, מגלים מהר מאוד שבאמת הדברים מתאזנים, יש פתאום פחות תשוקה למתוק, הסובה עולה, יש פה צמחים שממש מגבירים את רמות הסובה, כמו המיצוי של השעועית הלבנה, ובעצם אנחנו פתאום יכולים לאכול כמויות נמוכות יותר, לא בשביל ההימנעות, אלא באמת בשביל האיזון, וזה עוזר לנו בצורה מאוד מהירה גם. טיפות הלילה זה מורכב מזוג, יש לנו טיפות שאנחנו לוקחים ביום, טיפות בלילה. הטיפות לילה יש בהם מספר מיצויים, כשהבולטים בהם זה אסטרגלוס, זה שורש שבעצם הוא אדפטוגן, זה צמח שבעצם עוזר לנו להתמודד עם מצבים של סטרס כרוני, והוא גם נמצא ככזה שמגן על הלב מפני ההקה החמצונית, ושוב, כל מה שהוא נוגד חמצון עוזר לנו גם למנוע חמצון בכלי הדם. אותו דבר לגבי פרי הסרולה, יש לנו את פטריית הקורדיספס, אחת הפטריות הכי, אני חושבת, נחקרות היום, והכי ככה בבאז, מאוד מאוד משפיעה אגב על תפקודי הריאות, אבל פה אנחנו מדברים על כלי הדם, אז הקורדיספס היא גם נחקרה בהקשר של כולסטרול ופרופיל שומנים, והיא ממש נמצאה ככזאת שמשפיעה לטובה על פרופיל השומנים, והיא משפיעה גם, שוב, בצורה עקיפה על הדופמין ועל הסרטונין, מה שאומר שאנחנו יותר רגועים, יש פחות קורטיזול זה אומר שיש פחות דרישה של הגוף לאנרגיה ולסוכר ולשיבושי האינסולין למיניהם, ויש את אותה אבקת בזיליקום קדוש, שגם היא נמצאה כאנטי דלקתית מאוד מאוד טובה ומרגיעה. בקיצור, והיא עובדת על הכבד ועל האיזון שקורה לנו בלילה. מה שקורה בלילה משפיע על מה שיהיה ביום. תהליכי הפינוי והניקוי שהגוף עושה, ושל השומנים בעיקר, קורים דרך אגב בלילה, ולכן כשאנחנו ישנים טוב, אנחנו גם נהיה יותר מאוזנים ביום, ומי שנמצא בתהליכי איזון משקל, או בתהליכים של איזון פרופיל השומנים שלו, אחד הדברים שאנחנו נטפל בהם זה גם יהיה השינה.